אני ממש לא יודע איך זה עם ויזה תייר, הויזה שלי זה דרך הסוכנות. אתה בדייקאמפ. נחמד לסיים ב-4. אני נוסע למען המדינה, לחיזוק הקשר בין יהודי הגולה לציון. שניהם יחד היו ליטרלי... קצת לי אנגלית לפעמים, בלי להתכוון. היי. אהלן. גם בארצות הברית תמיד דיברו אולי באנגלית. חשבו שאני אמריקאי. כן, אני שנה שנייה. המנהל מחנה הוא... פשוט הוא התחנן שאני אחזור. הוא ממש מיילים וטלפונים. אז חזרתי. שקיעות כאלה מזכירות לי את מסצ'וסטס. נראה לך אני נוסע לכרטיס לדרום אמריקה.